התרגשות כזאת, לפחות עד שהנורה נגמרת ומגיעה לעשות. אתה גם אוהב את זה? אני אוהב להגיע לנורה הזה. ומגיעים ככה לסוף, ואין תחנת דלק, ואני אומר, מה קורה, מה יהיה? ואני נוסע, והרכב כבר התחיל טיפה לקרטע, כאילו, כבר התקרבתי לתחנת הדלק, וראיתי, זה היה בעליות לירושלים. באזור, זה היה קצת לפני שורש, והרכב כבר התחיל לקרטע, ואני נוסע עוד איזה 200 מטר, ועוד 200 מטר, אני מתפעל. בנס הגענו לתחנת הדלק של שורש, והצלחתי איכשהו לזה, זה היה... אז אמרתי, למה לחכות לזה שכל הדלק ייגמר? כל הזמן צריך לתדלק. מאז שזה קרה לי המקרה הזה, אז אני מגיע לחצי מיכל, 3/4 מיכל, אני כבר... למה לחכות לסוף? לכן יש לנו כל יום 3 תפילות שמתדלקות אותנו. יש לנו כל יום תורה שמתדלקת אותנו, ויש לנו פעם בשבוע שבת שנותנת תדלוק לכל השבוע, ופעם בחודש, יש לנו ביום ראשון בלילה, ראש חודש, נותן תדלוק לכל החודש. ופעם יש לנו חגים שנותנים לנו תדלוק לכל התקופה הקרובה. בעולם הרוחני צריך כל הזמן להתדלק. אדם שלא כל הזמן ממלא את עצמו, המציאות החיצונית שוחקת אותו. לכן גם אדם שנמצא בצבא צריך להגיע למכינה, צריך להמשיך ללמוד תורה, כי תדלוק רוחני הוא דבר מאוד מאוד חשוב, ושיא התדלוק הרוחני השבועי חל בשבת. ככה, שבת שאנחנו הולכים לקראתה, אנחנו... מתמלאים מהקדושה של השבת, אנחנו כאילו מתקנים את כל השבוע הקודם ונותנים כוח לכל השבוע הבא. ולכן אמרו לי, אני לא מכיר, לא יודע את זה, אבל אמרו לי שליל שבת זה הלילה שהסיטרא אחרא עובדת הכי קשה, שהמועדונים וזה עובדים הכי קשה. למה הם עובדים הכי קשה? כי זה היום הכי קדוש, כמו שהרב נפתלי אמר, במקום הכי קדוש מנסים הכי לטמא אותו. זה היום הכי קדוש, זה היום שאתה יכול לקבל ממנו עוצמות וכוחות לכל השבת. אתם יודעים שגדולי ישראל, יש חלק מגדולי ישראל שלא היו ישנים בשבת. לא היו ישנים בשבת, הרב קוק. הרב קוק לא היה ישן בשבת, נכון. אבל יש, למה לא היו ישנים? היה פעם איזה רבי אחד שלא היה ישן בשבת. אמרו לו, שינה בשבת תענוג. הוא אומר, כתוב בתורה, כתוב בסידור, ישמחו במלכותך שומרי שבת. אתם ראיתם פעם שומר שהולך לישון? לא, שומרי שבת, אנחנו שומרים על קדושת השבת, מי הולך לישון? זה... הרב קוק היה מסיים כל שבת, כל מסכת שבת בגמרא. כמה דפים יש מסכת שבת? יש הרבה. כמה? 156 דפים. כל שבת היה מסיים את כל מסכת שבת, ויש אומרים שגם עירובין. כמה בעירובין יש? 113. יש אומרים שגם עירובין, אבל... כן. אבל באמת, באמת שבת, שבת זה יום של הנשמה, והוא מלמד אותנו את הצורך הזה כל הזמן למלא את המצבירים, למלא את הכוחות בעולם פנימי ובקדושה ובטהרה. ולא, תן לנו את זה ניגון, ירים לנו את הנשמה. Hey, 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 hey
שר על מקדש מלך עירב לבלוך הקומצרים מתוך אף אחד רבלם שבן ואין ויבחה ואו יחמול עלייכם עליך לא תהיה סתם ככה מנהג, שחמשת הבתים הראשונים עושים בהם דרך כלל מנגינה יותר שקטה, מנגינה רגועה, כי הבתים האלה הם כאלה בתים נוגים, מתנערי, מקדש מלך עיר מלוכה, קומיצי מתוך ההפכה, רב לך, כן, זה ככה בתים יותר של כובד ראש, ואז בלא תבושי תמיד עוברים למנגינה שמחה, כי יש פה איזה מין עלייה, מין יציאה מהחושר של הגלות, מהצרות של הגלות, לא תבושי, והיו לי משישה שוסייך, הכל, כל הבקשות האלה, תחשבו מה זה, שישבו שם רבי שלמה אלקבץ, וכל גדולי, והרמק, ורבי יוסף קארו, והאריזל, ישבו בצפת, עם כיסופי גאולה עצומים, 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 ומתוך זה יצא הניגון המדהים הזה שאיתו פותחים את השבת, אבל הוא חולק לשניים, תמיד בעדות ישראל, החלק הראשון הוא שקט, החלק השני הוא ככה מעורר, לא תבושי. Yeah.
זה שאלה מהשכל, זה לא שאלה מהלב. כן. כל התברדות צריך איזה ליטאי שיתחרף, כדי שנהיה כלל ישראל ביחד כולה. רדוס. שרקו. אוי רבי. ניגית אותנו. יש, יש. טוב, אז נגיד ככה כמה דבורים מהלב. קודם כל אני בהתרגשות עצומה פה, אני כל כך נהנה פה מהעניין. אני ככה בדרך כלל עד עכשיו ימי חמישי הייתי ביום חופשי. עכשיו ככה... עבור הקדיש שתעבור על יום שלישי, אז ככה אני יכול פה להצטרף עם עוד התברדויות כאלה ביום חמישי. בעזרת השם, בטח שיהיו, אבל בכלל, אם הרב ראי אשר, אני חושב, תשמע, אנחנו צריכים פה חבורה כזאת קדושה, צריך פה להישאר פה שבת ולנסוע לאיזה... לנסוע למירון, לא יודע לאן צריך להסתכל עם חבורה כזאת. זה פעם אחת למות חופשית, אנחנו צריכים פה לארגן כזאת חבורה קדושה, ש...
פשוט לנסוע לאיזה צפת, שבת שלמה. טוב, אבל רק להודיע בחמישי בלילה, ככה שמי שנשאר נשאר. דווקא, אין, מי שבא, בוא נסגור אנחנו, מי שפה. הולכים להביא גאולה, נגמר הסיפור. שבת הבא, כיתת הרב יובל בצפת. נוסעים להביא גאולה, מי שפה פה, מי שאיתנו איתנו, כל השאר כבר יקבלו את המשיח שיבוא. אין ברירה. אבל טוב, לא, זה משהו ככה, זה באמת לא. שריכם ישראל, באמת, ככה, להתקבץ ככה, חבורה קדושה שכל השבוע לומדת, בטח כל אחד פה, כמו שאומר רבי נחמן, עבר עליו מה שעבר עליו, עד שהחליט להישאר פה בכל זאת הלילה, ורק ככה את הציבור הולך, וככה בכל זאת להישאר פה, בטח זה הרבה התגברות, אז באמת, שריכם, כמה טהרה וקדושה זה עושה עוד אחרי כל השבוע הזה שפה עם פלאפונים. אני אגיד משהו קטן, שתי סיפורים על קדושת שבת שעלו לי עכשיו בראש. הרב ראי הזכיר תארי, ושארנו פה לחדוידי, אז אולי ככה נגיד עליהם איזה משהו. אז הארי הקדוש, אתם יודעים, כשהוא היה מקבל שבת, איפה הוא היה מקבל שבת, אתם יודעים? פעם מישהו היה בבית כנסת, בבית כנסת תארי בצפת? כן. כן, הייתם? בבית כנסת עם הנוף הכי יפה בארץ, נכון? נמצא ככה על איזה גבעה. רואים את כל השמיים לפניך, משהו מדהים לגמרי. ושם הוא היה יוצא לשדה, מקבל את פני שבת. והוא אומר לתלמיד שלו, איך קוראים לתלמיד של הארי, שהיה צמוד אליו, מי יודע? חיים ויטל. רבי חיים ויטל, יפה מאוד. אמר לתלמיד שלו, רב חיים ויטל, תיזהר לא להסתכל בפנים שלי בזמן קבלת שבת, כי הוא תסרב. אל תסתכל לי בפנים, תלמוד מאחוריי. ואל תסתכל עליי כשאני מקבל את שבת קודש, בחוץ שם, בשדה התפוחים. אל תסתכל עליי כי אני בעולמות אחרים ואתה פשוט תסרף. פעם אחת בשבת קודש, אז הארי היה גר איזו תקופה ליד רבי ישראל נג'אר. רבי ישראל נג'אר היה פה הרב של עזה. אבל בהתחלה היה כנראה גר בצפת. והארי היה גר לידו. ופעם אחת בשבת קודש, הארי מסתכל מהחלון, הסיפור הזה מופיע בספר פלא יועץ, בערך אכילה ושתייה. פעם אחת, אכילה ושתייה? לא, לא באכילה ושתייה. פעם אחת, לא, באכילה ושתייה, כן. פעם אחת, הארי מסתכל מהחלון ושומע את רבי ישראל נג'רה שהוא חיבר את יריבון, את הפיוט יריבון ועוד כמה פיוטים. יעלם שבני. יעלם שבני, כן, היה פייט, פייטן, תלמיד חכם גדול, פייטן גדול, מקובל גדול. והוא רואה את רבי ישראל נג'רה שר שירים והמון מלאכים מסביבו, ככה הוא כותב הארי. הוא רואה ככה את כל המלאכים שרים איתו ושמחים איתו ורוקדים איתו. והרבי ישראל נג'רה בדבקות עצומה שר ניגונים ושירים. אבל אז היה, כמו שאתם יודעים, פה באזור שלנו, פה חם, בקיץ. שנה ב' כבר יודעים טוב, או שנה א', עוד הרגישו את החום הגדול, אבל חם. אז היה לו חם, אז הוא ככה הרים את השרוולים, ככה גילה ככה את הזרועות שלו. פתאום הארי רץ אליו, דופק אצלו בדלת. הוא אומר לו, וואו, מה רבנו עושה פה? הוא אומר לו, תקשיב רב ישראל, איך שככה הרמת את השרוולים, כל המלאכים ברחו. כל המלאכים ברחו. אמר לו, מה את כדי כך? אמר לו, כן, אל תגלה את הגוף שלך, תסתיר אותו. מה אתה ככה, מפתח זה, מה אתה זה? אדם פרוץ. שרבולים עד הסוף. שרבולים עד הסוף, ככה אמר לו. מי שפעם היה אצל רב חיים קניבסקי, אז יודע שאם אתה מגיע עם שרבולים קצרים, הוא אומר לך, ארוך, ארוך. הוא מברך אותך ברכה, הוא אומר לך, אבל ארוך, ארוך השרבול, ואז אתה הברכה תתקיים. אז הוא אומר לו, תשים ארוך, כל המלאכים ברחו, הצטער וזה, כי הוא לא ראה את המלאכים, רק הוא שמע מהארי שהיו מלאכים, הוא לא ידע. עשה תשובה, אמר, וואי, איך ככה, זה, עשיתי זה, חזרו את השרוולים. הארי אמר לו, או, חזרו, חזרו, בסדר, חזרו, חזרו המלאכים, הכל בסדר, אפשר להמשיך לשיר. זה ככה שתי סיפורים שעלו לי. מה רצינו, מה המוסר השכל? לא יודע מה המוסר השכל, אבל סיפורים יפים בלי קשר למוסר השכל. יש הרבה מוסר השכל, אבל לא, מה שכן, כן, כאילו רציתי להביא פה, זה כאילו כמו רק ככה לתת לרגש, אמרנו, זה לא דרך שכל. כמו שהרב ראי פה אמר, אנחנו מדברים הרבה על שבת, שבת, שבת. צריך לדעת שכל מה שפה הרב ראי אמר, באמת אמת לאמיתה, שבת קודש, באמת הנשמות שלנו בעולמות אחרים. הפנים של הארי האירו, והרבי חיים ויטל לא הסתכל עליו, זה לא כי הארי הוא אדם פרטי.
זה כי ארי הוא חלק מכל עם ישראל. כשהוא במדרגה שלו, הוא מצליח להראות לנו איך הפנים של כל אחד ואחד פה נראות בשבת קודש. הוא אומר לרבי ישראל, נג'רה, תראה כמה מלאכים מסתובבים מסביבך, ואתה בכלל לא רואה אותם. וגם מסביבנו, כמו שאנחנו יודעים, מלאכים מלווים אותנו בית הכנסת. אנחנו מוקפים בעולמות אדירים של קודש. מה שאנחנו רק צריכים לעשות, זה באמת לבוא עם איזה הכנת הלב לזה. לקבל את זה, לדעת שאנחנו טבולים בתוך יום שהוא באמת נותן לנו, לנשמות שלנו, כוחות אדירים, אדירים, אדירים. זה שהצלחת לקום בבוקר ביום שני, זה אולי כי בשבת אמרת איזה מילה טובה של תפילה. ואכלת את הצ'ונט ככה בתענוג טוב, ככה תחמין, ענגת עליו הרבה, זה נתן לך אור גדול, כל העניין הזה. כי בשבת זה כמו מוח. כל נקודה שאתה נוגע היא קריטית, זה כמו ראש השנה. כל דבר שאתה עושה נכון ראש השנה לא אוכלים מגוזים. למה? זה גימטריה חטא. מה הקשר? ראש השנה זה כמו ניתוח מוח. זה עכשיו כל פינצטה נוגעת בהכל. בעזרת השם, שנזכה ככה באמת ששבת קודש, הפנים שלנו יאירו, אם לא בניגלה, אז לפחות בניסטר, בפנימיות, ונוכל לקבל את קדושת שבת קודש, בשירי שבת, בקבצות קדושה, ככה לקבץ חברים לשירים, לדברי תורה, להתעלות, למרות ככה הפיתויים הגדולים שלה יש חברות אחרות אולי, לקבץ חברות לקדושה, ליראת שמיים, ללימוד תורה, לתפילה, רק דבר אחד, נזכרתי פתאום, סליחה, נזכרתי, לא, סתם, חבורות קדושות, נזכרתי שבסימן דתי קופ, בסימן, נראה לי רישנון, אני חושב, בסוף סימן רישנון, המשנה ברורה כותב, שהוא מדבר שם על זה שצריך להכריז לאנשים, להכריז לאנשים ששבת נכנסת, כי אנשים היו נשארים עם החנויות עד סוף הדלק, היו נשארים עם החנויות עד סוף, עד יום שישי ככה למכור, כי זה היה עם הגויים. כולם היו, כל הגויים נמצאים, חבל על הזמן לסגור את החנות ב-4 וחצי בצהריים. היו נסים למשוך. אז הוא כותב משפט, והנה מכבר נתקבצו כמה חבורות קדושות שעוברות בעיר, מעוררות אנשים לקבל את שבת מוקדם. ככה תמיד זה ריגש אותי ככה, שהוא ככה כל כך גדול הדור, כתב את זה לדורות. מי יודע מי יהיו חבורות קדושות האלה, אנחנו לא יודעים מי הם. אבל שהוא אומר חבורות קדושות, ערך של חבורה שמתקבצת למשהו קדוש, לעשות משהו קדוש ביחד, לעורר אנשים לקדושת שבת. כמה הדבר הזה נפלא, נכתב לדורות דורות בספר הספרים של ההלכה בדורות שלנו, המשנה ברורה, שהקדושה הזאת של החבורה בעזרת השם ניקח אותה מקומות טובים, לא יודע. צריך לחשוב עם הרב רילה, אנחנו לוקחים חבורות, זה אי אפשר ככה לעלות. זה לא עובר ככה, זה לא הולכים לרב הרים יצורים שחלוב, זה לא ככה, זה פה צריך לשבור את השמיים עם הדברים האלה. בעזרת השם, אשריכם, אשריכם ישראל. עוד רגע ניגון, אני זאת, אתה מזכיר לי, לפני, הבוקר סיפרתי סיפור על הרב מרדכי אליהו, לפני 22 שנה שזכיתי לאכולת לסעודת שבת. עכשיו זה סיפור על הרב עובדיה, שגם זכיתי ללכת, אבא שלי היה לוקח אותי בתור נער, היה לוקח אותי לשיעור שלו מוצא שבת ביזדים. אתה יודע איפה זה היזדים בירושלים? היה שם כל מוצא שבת, הרב עובדיה היה מעביר שם שיעור. שנים. לבעלי בתים. הוא היה מעביר אותו בכזאת נעימות, בכזאת, כאילו, אתה יודע, היה ענק, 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 היה מעביר בכזה מתוק. אז אני זוכר עד היום, אני זוכר, הדבר היחיד שאני זוכר מהשיעורים האלה זה הסיפור הזה שאני מספר לכם. הוא דיבר על קדושת השבת, על הגובה של השבת, עד כמה זה יום של קדושה ויום של טהרה. אז הוא תיאר את זה בתיאורים חיים כאלה. הוא אומר, מה עושה אתה ביום שישי? היה לו איזה ככה, מה עושה אדם עם שישי? הולך לסוק. מה עושה בשוק? יד אחת מביא שקית ענקית מלאה פיסוחים, יד שנייה שקית ענקית מלאה עיתונים. הוא אומר, מגיע הביתה, שם פיסוחים, עיתונים, צד אחד, הולך להכין צורכת שבת, נגמרת סעודת שבת, שירים, זה. פותח שקית פיסוחים, שקית עיתונים, פיסוחים, עיתונים. פיסוחים, עיתונים עד שנרדם. בבוקר, מתפלל, אוכל חמין, אחרי החמין, פיצוחים, עיתונים, פיצוחים, נרדם. הסעודה השלישית, נגמרה השבת. הוא אומר, זה שבת זה, זה קדושת שבת, פיצוחים, עיתונים, זה קדושת שבת, קדושת שבת זה גופה, זה רוממות, זה קדושה. טהרה, עד היום את הסיפור הזה, אני זוכר לי. באוזניי שמעתי את זה מהרב עובדיה, פיצוחים, עיתונים, פיצוחים, עיתונים. תן לנו איזה ניגון, נתרומם מהפיסוחים העיתונים.
איי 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 Bye.
עכשיו אני אעשה חסד עשה הקדוש ברוך הוא איתנו שעמוד שאנחנו נמצאים כל ששת ימי המעשה עמוק עמוק בתוך התרדה ובתוך צורכי הגוף והכל מאוד מאוד מוסתר ואנחנו לומדים על זה שיש נשמה ויש אמונה ומשתדלים גם להאמין בזה ולעמול קשה מאוד אבל משהו עמוק עמוק בנשמה שלנו היה רוצה שהקודש וקרבת אלוקים והמידות הטובות זה לא יהיה רק מלחמה זה יהיה גם משהו טבעי זה יהיה גם משהו שהוא מנוחה לא מנוחה במובן של סתיו אלא מנוחה במקום במובן של מונח, אני במקום שלי. והעולם הזה הוא לא כזה, העולם הזה הוא מקום של ניסיונות, מקום של קשיים. אבל פעם בשבוע, ככה הקדוש ברוך הוא יצר בעולם, בזמן, יש זמן מיוחד שפתאום הווילון נפתח, ואנחנו רואים מראות אלוקים. כמובן, כמה שיותר נתאמץ, להתכונן לשבת, אפילו להתקלח וללבוש בגדים אחרים, ולשמור את ההלכות של השבת, אז אנחנו נזכה לטעום משהו מהעונג. עונג שבת זה ההפך מהמרירות. מתי יש מרירות? מרירות זה מתי שיש חוסר התאמה, שהדברים לא מתאימים לנו. ואנחנו יודעים, יש פסוק בשיר השירים, אף על פי שמיצר לי ומימר לי, דודי לי, ככה חז"ל דורשים שם את הפסוק בשיר השירים. עם ישראל יודע שגם שכואב וגם שקשה, עדיין אנחנו מאמינים שיש קשר, אבל בשבת זה אהבה ותענוגים. לכן קוראים שיר השירים בערב שבת. כשזוכים נכון להגיע נכון, וכל אחד זוכה קצת להגיע נכון, אז בשבת אנחנו תואמים מעין עולם הבא. אנחנו מצליחים לקבל עונג. עונג לא של דברים שטחיים, ופתאום להיות יהודי זה דבר שמתאים לנו, זה דבר שהוא מתוק לנו, זה התפילה פתאום, יש לנו הרבה יותר נחה. אפילו המשפחה שלנו, פתאום כולם נראים יפה יותר. והבית נהיה מסודר, אנחנו נהיים כמו בני מלכים, אני תמיד חושב על זה שבחוץ לארץ ימי החול עד היו עוד יותר קשים. היית צריך איכשהו לשרוד, והיה עוני גדול הרבה פעמים, והגויים. ופתאום כל משפחה יהודית הכי ענייה בעולם ידעה איך להחליק לתוך מצב כזה שיש שולחן מפואר, פמותי כסף, אתם מכירים שהיו פעם פמותי כסף? והאמא ידעה להכין מעדנים, והיה כלים ששמרו אותם באופן... פתאום עם ישראל מופיע בתור מלכים.
והנקודה הזאת היא בוודאי שגם בארץ ישראל. בארץ ישראל אנחנו יותר קרובים אל העצמיות שלנו, לטבע שלנו. אבל יש הרבה קשיים, שבוע מדיה, כן. הרבה תרבות זרה שחודרת. אבל באה השבת, באה המנוחה. פושטים רגע את בגדי החול, שזה כמובן רמז לכל מיני לבושים חיצוניים שיש לנו על הנשמה, כל מיני מידות. נכנסים למקלחת חמה, ששמעתי פעם, זה קצת כמו גיהנום. כן. ומי שזוכה גם קצת להרהר בתשובה בערב שבת, ופתאום נפתח לו מעין עולם הבא, מעין עולם הבא. וכשנגשים ככה לשבת, זה מתנה, מתנה אדירה. מתנה להכיר את עצמנו, נשמה יתרה. נשמה יתרה זה לא איזה נשמה אחרת. נשמה יתרה זה הכוונה אותה נשמה שלנו, אבל יותר. יותר בעומק, יותר בגדלות. ואז זוכים להיות יותר ישראלים טבעיים, אותנטיים. פחות תרבות זרה, גם בפועל, אין חשמל, אין חשמל. ופתאום מגלים שכל יהודי יודע גם להגיד איזה דבר תורה בשולחן. ובכלל לימוד תורה בשבת הוא משהו אחר לגמרי. והשבת הופכת להיות הלב של החיים שלנו, הלב של השבוע. וכשזוכים נכון, אז היא גם מלווה אותנו, מלווה מלכה, כן? היא גם מלווה אותנו לתוך השבוע, לא נזרקים ישר. אלא לאט לאט מקבלים כוח גם להיכנס לימי השבוע, שוב פעם להיכנס לתוך המערכות הקשות, אבל עם ידיעה, אנחנו כבר היינו שם. אנחנו יודעים שכל המאמץ וכל הכאב וכל הקשיים שווים את זה. כי זה לא דבר חיצוני, אנחנו שייכים בת מלך של המסילת ישרים, זוכרים שאנחנו בת מלך? זאת השבת, השבת היא גם כן בת מלך. מי זה הבת מלך הזאת? זה אנחנו. אנחנו שייכים לאצילות עליונה, אין לנו ספק, אנחנו מתחברים לכל השבתות של כל הדורות, ושניגשים ככה לשבת, אז באמת תואמים טעם גן עדן, ומקבלים כוח להמשיך את המסע הארוך של לתקן עולם לחוד שדאי, עד שיבוא יום שכולו שבת ומנוחה לחיי העולמים. אנחנו צריכים להיות ראש החץ של הדבר הזה, לעומת אולי, יודע, שנים עברו, היו אפילו בני נוער שאמרו, אני, ששבת מגיעה, אני מחכה שהיא תעבור כמה שיותר מהר, שיהיה כבר מוצא שבת. אבל אנחנו צריכים להיות כאלה שמקדימים את השבת ומאחרים את השבת, והדבר הזה ייתן כוח לנו, למשפחות שלנו, ובסוף שיהיו הרבה הרבה אנשים כאלה, אז זה ירים את כל עם ישראל לקראת הגאולה השלמה. בואי קלה, בואי קלה, עזרת השם. ליבנו ותאר ליבנו לאהוב לך באמת לאהוב לך ליבנו, ותאר
יושב איתנו פה. זכה אותנו משהו על, על קדושת השבת. עסקים פה בהכנה לשבת. כללי שבת או שבת? שבת. שבת. בדיוק עכשיו חשבתי על, ה... על זה שאנחנו הרי בימי שובבים. פה בבחינה זה חזק. בהר המור נגיד לא יודעים ששובבים, אבל פה זה חזק. אז שובבים... אתה יודע כמה טהרה נוספה פה השבוע? מדהים. אני רואה גם, אני לא צריך לזה. אני הרי אורח, אז כל פעם אני מרגיש אורח. אז כל הזמן מדברים איתך על שמירה. שמירת הלשון, שמירת העיניים. שמירת הברית. שמירה זה, שמירה זה אומר להימנע, מניעה, זה משהו שלילי. איך משהו שלילי יכול להרוות את הנפש ולשמח? איך יכול לשמח? זו שאלה שזה, שובבים. וגם, יש גם מושג שנקרא שמירת שבת. זה גם משהו, שמירת שבת. משמירת שבת, פתאום התחלתי להבין מה זה השמירות האחרות. שמירת שבת כלכתה. כי בעצם אתה אומר, בזה שאתה אומר שמירה, אתה בעצם אומר, יש מה לשמור. אתה לא אומר רק כמניעה. אתה אומר, יש פה איזה אוצר קדוש שקיים, שצריך לא לפגוע בו. זה ההגדרה העיקרית. דרך אגב, העיקר בשבת, המצווה הכי עיקרית בשבת, זה השמירה. זה כל מסכת שבת. כל מסכת שבת זה איך לשמור את השבת, לא לפגוע בה. כלומר, לא להפריע לקדושה שקיימת. היא קיימת, נכון? צריך לעשות קידוש. זו המצווה החיובית היחידה בעצם. מצוות קידוש. כלומר, זכור. אבל שאומרים לך שמור, אז בעצם אומרים, יש פה אוצר גדול. רק לעם ישראל יש שמירת העיניים. רק לעם ישראל יש שמירת הלשון. בדיוק קראתי ברב קוק שהוא כותב. לא כותב, בדרשות של הרב קוק בעל פה, על פרשת מצורה. אז אומר הרב, מביא מהרמב״ם שכתוב, הצרעת אות ופלא בישראל. הדבר בישראל, מה זה צרעת? זה עונש על לשון הרע. למה זה רק בישראל? מה, גויים לא, מותר להם לדבר לשון הרע? יכולים להזיק זה לזה? גוי לא יכול להזיק לחברו. אז למה שמירת הלשון זה משהו ישראלי? אומר הרב, לא. השמירת הלשון מיוחדת לישראל. כי לישראל יש כוח של דיבור. הכל זה מקביל אל הכוח החיובי שקיים אצלם. כל מילה של יהודי יכולה לברוא, להחיות ולהמית. להחיות ולהמית. ממילא יש לו משמעות לדיבור שלו. אז אל תהיה רחלן. אל תהיה רחילאי. אל תחשוב שאין משמעות לדיבור שלך. שמור. תשמור את הכוח הזה. זה כמו לקח, זה כמו זה אומר ככה. יש תרכיז גדול. ממילא שיש תרכיז כל כך, תמצית, כל כך איכותית, כל כך זה, אז אסור לדלל אותה. אסור להחריב אותה. אסור לפגוע בה. אסור לפזר אותה. אסור להפוך אותה להיות, כי היא משמעותית, כי... לכן זה רק בישראל. כל השמירות שייכות רק לישראל. כי רק בהם יש תוצר החיים הגנוז בתוכם, שהוא נשמה, שלא צריכה עבודה. תמיד שואלים, תמיד זו השאלה הגדולה. איך נהיים אוהבי השם? איך נהיים ירא השם? איך נהיים אוהבי ישראל? רואים משה רבנו איך היה אוהב ישראל כל כך? אי אפשר לתאר את זה, משה, מהפרשה הקודמת. הוא רואה איש מצרי מכה איש עברי מאחיו, מכניס את עצמו לסכנת נפשות בשביל יהודי אחד. למה הוא קרה? מרביץ לאחיו. זה אח שלו. אז יש לו אהבת, איך מגיעים לאהבת ישראל? כנראה שכל התשובות לכל הדברים האלה, זה לא יכול להיות איך ליצור משהו. אי אפשר ליצור את זה. רק אל תפריע לזה, זה קיים בך. אתה, יש לך נשמה קדושה, שכתוב בה אהבת השם, שכתוב בה אהבת ישראל. מלא בתוכך אתה מלא אהבת ישראל. רק שכנראה יש כל מיני דברים שמפריעים לזה. אז רק תשמור. וברגע שתשמור, כל הטוב הזה יצא. כל הטוב הזה יצא לפועל. זה בעצם מה שכתוב פה. אולי זה גם שמירת שבת. שבת זה בעצם מיוחדת רק לישראל. גוי ששבת חייב מיטה. כי מה גוי יעשה עכשיו ישבות? פה אומר לך תשבות, כי כל האור שבך רק מחכה לצאת לפועל. שבת, כל המסכים, תרתי משמע. כל המסכים זזים, פתאום נחשף, כמו הווילון. כל הלוט, מזיזים את הלוט, מסירים את הלוט, הסרת הלוט, וכל האור נחשף. מישהו אמר לי, אני חושב שזה נכון מאוד, אילולי שבת, היינו
בעצם לא היה... לא היה שריד ופליט לשונאים של ישראל. מאיפה היינו חיים? הרי העולם הזה מטריף אותנו. במיוחד בדור הזה באמת, שהעולם כל הזמן וזה ועשה... אפילו משפחות, אני אומר, מאיפה יש שלום בית? השבת זה השלום. שבת שלום. שבת נותן שלום, כי לולא כן, כולם רצים, כל הזמן כולם רצים. יש פה איזה טירוף שמטריף את כל המערכת, ויש פתאום שבת, אפשר לשמור, אפשר להיות זה, ופתאום החיים חוזרים ומדברים. הרב טאו אומר שבגלל זה, בגלל האור המיוחד שיש בשבת, אז גם הדציבלים, מה זה דציבלים? אומרים את זה בהיום או שזה לא מילה שקיים? דציבלים עולים ועולים בתומה. כי התומה היא חייבת, למה? כי הנשמה עכשיו צועקת בפנים. אז בשביל להשתיק את הכל, כשהנשמה לוחשת, מספיק לדבר בלחש, זה כבר מקביל. כשהנשמה צועקת כמו בשבת, כשהנשמה לא כוחה, צריך דציבלים חריפים. לכן בשבתות יש הרבה יותר רעש. אמר לי, זה מישהו, מקום אחר, מישהו חוזר בתשובה? ממש, נהיה יהודי צדיק והכל. אז אמרתי לו, מה גרם לך לחזור בתשובה? הוא אמר לי, הרגשתי שיש רעש תמידי בחיים, שלא מאפשר, כאילו שאנשים, הדבר שהם הכי מפחדים בעולם, זה מהשקט. הוא אמר, הרגשתי את זה יותר, אנשים כל הזמן למלא, מפחדים מהדקה הזאת שחס ושלום לא יהיה תפור הלוז עד מצב שלא יהיה מצב שיהיה, שלא יהיה מציאות, שיהיה מצב של רגע אחד של שקט כדי, כי הנשמה תצעק בתוך. ככה הוא אמר לי, הרגשתי בתוכי את זה. והרגשתי שבשבתות הרעש הכי מתגבר. הוא אמר, שנייה, ממה מפחדים כולם? ככה הוא הרגיש, אני רוצה, מה מפחדים? מה זה השקט הזה שכולם בורחים ממנו? נתן מקום לשקט, חזר בתשובה. זיפור אמיתי, מהעדה, אחת שנה בית היום. שנה בית. אביל. אז אני בדיוק ראיתי במוסר אביך שהוא אומר שם, הרב במוסר אביך אומר, הנשמה שבתוכנו, בתחילת מוסר אביך, לא נותנת לנו מנוח. לא נותנת לנו מנוח. אלא מה? ואז הוא כותב שם סוגריים. בטח כולכם מכירים את זה, אבל אם לא נטריד אותה ולא נבלבל אותה בידיים, זאת אומרת, בצורה אקטיבית. אם לא נפריע לה בידיים, הנשמה שלנו לא תיתן לנו מנוח. כלומר, לא תיתן לנו מנוח עד שנחיה חיי נשמות, עד שנחיה את החיים האמיתיים שלנו. נהיה דבקים בהשם, קרובים לחיים הפנימיים שלנו, אוהבים את עם ישראל, חיים חיים כלליים ולא פרטיים. כל התכונות האלה שהן קיימות בתוכנו, הנשמה צועקת את זה, לא צריך לעשות שום דבר. אם לא נפריד, נבלבל אותה בידיים, נטריד אותה בידיים. תמיד זה מזכיר לי את הסיפור הזה ש... טוב, לא אעריך עכשיו תוכה. זה... סיפור, סיפור תמיד זה טוב. זה תמיד, זה עלה לי המחשבה הזאת, המושג הזה, זה רכילות. שכל ההלכות לשון הרע, כל החפץ חיים, שזה הלכות, המון המון הלכות, חפץ חיים, שזה המון הלכות, לשון הרע, הוצאת שם רע, הכל נלמד מפסוק אחד בתורה. לא תלך רכיל בעמך. אבל רכילות זה איסור הרבה פחות חמור לכאורה מלשון הרע, הוצאת שם רע. אז איך יכול להיות שכל ההלכות נלמדות מרכילות? כאילו למה דווקא את זה? הייתה שם כותרת יותר ומפוצצת. כאילו למה התורה נתנה את זה? כי... משמע ששורש הרע, שורש על הרע, זה לא לא הדיבור הרע הוא השורש, אלא הרכילאות. המעמד הנפש הזה שעושה, שממלא את החיים בדברים מיותרים. מלא מותרות, כאילו דיבורים לא רלוונטיים. מה אתה מתעסק בחיים של מישהו אחר? מי זה מעניין? אמור לא מעניין אף אחד. אבל חבל, אני מחזרתי את זה לרכילות. זה עלה לי בגלל ש... טוב, קיצור. שבת. בשבת קודש, זה מה ש... ראיתי שהתוספות כותב בשבת קי"ד. למצוא חפצך ודבר דבר. מה זה דיבור? שלא יהיה דיבורך של שבת כדיבורך של חול. מה זה דיבור של שבת? אז רש"י כותב, לא לדבר בענייני העסקים. תוספות כותב, מביא מירושלמי, שרבי שמעון בר יוחאי היה לו אימא, רבי שמעון בר יוחאי, היה לו אימא, כנראה אימא של רבי שמעון בר יוחאי, לא. שהייתה אוהבת לדבר, מדברת. כנראה לא דברים מסוים. הוא היה אמר לה, אימא, שבתא. שבת היום, ושתקה. שתקה האימא. בשבת לא צריך אפילו להפריע בדיבור. אפילו בדיבור לא צריך להפריע. כלומר, לא להרבות בדיבור סתם, כי השבת עצמה היא מדברת כבר. תן לה את המקום שלה, את הקדושה שלה. כמובן דיבורים של תורה זה לא על זה נאמר, אבל על דיבורים סתם, תן לשבת לדבר. משמח להיות אתכם פה, זה פה הסיירת של... הסיירת המובחרת.
טוב, שנספיק גם שיעורים של הרב זה והרב עמית צור, אז מנגנו תמיד היה לסיים עם יא איך סוף. אז תן לנו איזה יא איך סוף. ונעלה את כל הכיסופים שלנו לקדושה, ונכוון על כל החברים שלנו פה, ועל כל, באמת, הסיירת היא מוציאה ידי חובה את כל הגדודים. אז תכוונו על כולם, ועל כל המכינה, ועל כל המדינה, ועל כל האומה, שלכולם יהיה כיסופים עצומים לקדושת השבת. שלום שבת היה Yeah.
החדר. איי, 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 בסגולתך. לדן, לאורי, לכל החבורה הקדושה, שאורך השם נשנה, זה פעם ראשונה שאנחנו עושים, לא? לא, שעושים התוועדות, מסורת בעזרת השם. תמיד חמישי לפני שבת חופשית, אבל אין הרבה ימים כאלה, אז בעזרת השם נגדל, נעלה ונתרומם, נוסיף המון המון קדושה וטהרה, אתם לא יודעים. כמה, גם יום חמישי בלילה, אתם יודעים, לא רק ליל שבת, גם יום חמישי בלילה לצער, ככה סיפרו לי שגם שם יש כוחות הטומאה. זהו, כוחות הטומאה שמתגברים קצת בכל מיני רחובות ישראל, אז כמה נחת רוח זה עושה לקדוש ברוך הוא השעה הזאת של הקדושה שהוספתם, אתם יודעים, המוזניים שלא יתו חס וחלילה לצד הטומאה, אז באו תלמידי מכינת עוצם, הסיירת של מכינת עוצם, הוסיפו קדושה גדולה בלילה הזה, יישר כוח גדול לרב זאב, לרב עמיצור, לכולם. נראה לי שעכשיו נדחה קצת את הזה, הרב עמיצור יהיה פה עם שנה ב', הרב זאב עם שנה א', ב-11 נעשה חילופים, וב-12 יש שיעור לכולם עם הרב איתמר עד עלות השחר. יישר כוח גדול. נכון, אילה זקן, פשוט...